אנשים לוקחים פסוקים מהתורה או מהתפילה ועושים איזה שירים או חזנות, ואנשים יושבים ומתענגים. על מה הם מתענגים? על החיצוניות, על הקול היפהפה, הטנור שמבצע את החזנות או את השיר. אנשים נדבקים כאילו בחיצוניות של הדבר. הקול היפהפה, הביצוע, המוזיקה. אז לוקחים דבר קדוש, שזה הקדוש ברוך הוא, ומשתמשים איתו בצורה חיצונית שמנותקת מהבורא. וזה מי שהאמת יקרה לו, זה דבר מגעיל. זה לא חייב להיות ככה, אבל זה יכול להיות. כל דבר ודבר יכול להיות חיצוני בלבד, או גם חיצוני וגם פנימי. זאת השלמות. השלמות היא שיהיו שני הדברים. אבל מכיוון שאנחנו נמצאים בגלות גדולה, בהסתרה גדולה, אנחנו צריכים להילחם את מלחמת האמונה על ידי הלימודים הקדושים הללו. אז לכן יש הרבה סטיות. כל דבר יכול להיות ככה. אדם יכול לאכול סעודת שבת בכלל בלי קשר לקדוש ברוך הוא. פשוט זה טעים, זה הכל. אישה יכולה לבחור לעצמה מלבושים. מלבושים שיענו על קריטריונים של ההלכה. אבל לא מעניין אותה מה הקדוש ברוך הוא. מעניין אותה להיראות טוב. להיראות מה שיותר מושכת. הגזרה של השמלה, הפאה וכו'. כל דבר יכול ללכת לפה ולפה. כרגע הוא מדבר פה על תורה. הוא רוצה להסביר את דברי חז"ל. חוכמה בגויים, הוא רוצה לומר. הוא רוצה לומר שכל אדם שחי בשביל עצמו, מצד פנימיות התורה, הוא נקרא גוי. לא נקרא יהודי. אז ממילא כל ההתעסקות שלו עם היהדות היא התעסקות חיצונית. התורה לא נדבקת בו והוא לא נדבק בתורה. מתעסק רק עם חוכמה. זוהי גלות עצומה, כואבת ביותר, שבעצם אנחנו משאירים את הקדוש ברוך הוא בצד. וזה הדבר הזה לא ימחל. הוא לא יעבור בשתיקה. למה? לא בגלל שהקדוש ברוך הוא מקפיד על כבודו, אלא בגלל שהקדוש ברוך הוא מקפיד על כבודנו, על הכבוד שלנו הוא מקפיד. להתנהג בצורה כזאת, אלו הם חיים מזויפים לחלוטין. ואחרי 70-80 שנה, כשאדם יגלה שבעצם הוא חי חיים מזויפים לחלוטין, מה הוא יעשה? יתפוס את הראש שלו בידיים, אבל כבר לא יהיה לו ראש, לא יהיה לו מה לתפוס. אחרי 70-80 שנה, שאדם מת, הגוף מתרכב, אין כבר מה לתפוס. נשארת רק הנשמה.